אבל קודם הנה דוקטור גיא בכור עם חדשות הפרשנות מה שנתפס פעם כמדע בדיוני. מה? אבל הוא מאוד ארצי. הרי אתם זוכרים שדיברנו על הכרה בירושלים, והממסד הביטחוני והמדיני בישראל אמר ששגרירויות אמריקאיות יעופו בשמיים. ודיברנו על רמת הגולן שתהיה הכרה, ואמרו שאסד יתקוף, יהיה היום ונורא. כבר אנחנו כבר עשרות שנים, ידידיי, מפחידים את עצמנו למוות. אנחנו כל היום משווים ופוחדים. למה אנחנו פוחדים? כי מפחידים אותנו. הפחד הוא כלי שליטה. יש כאלה שמפחידים מדמוגרפיה, וזה כבר לא נכון. יש כאלה שמפחידים מאיראן, וזה גם לא נכון. רותמים אותנו בעבותות. עכשיו, הנושא, הפחד החדש, הוא הסיפוח, או חלק ממנו. והנה מגיע השגריר האמריקאי הנפלא, דוד פרידמן, השגריר האמריקאי בירושלים, ואומר... על דעת ישראל, על דעת הבית הלבן. ברור של דעת הבית הלבן. גם ברמת הגולן הוא אמר שזה הולך לקרות, או שלישראל יש זכויות, והממסד פה כמובן נחר בבוז, כמו שאתה אמרת במקום אחר בהקשר הזה, והנה זה קרה. הוא גם צודק, מפני שהשטח הזה של יהודה ושומרון הוא שלנו. בוועידת סן רמו, 1920, ועוד שנה זה 100 שנה. אני מצפה שפה בישראל תהיה ועידה ענקית, בינלאומית, 100 שנה לוועידת סן רמו. הוחלט, אז חילקו את המזרח התיכון, המציאו אותו לאחר קריסת האימפריה העות'מאנית, הוחלט שהמדינה היהודית תהיה מהים התיכון עד עיראק. כלומר, גם ירדן היא שלנו. והדברים רגע, מה זה, הללו... מה זה שלנו? זה שהחליטו את זה בוועידת סן רמו, זה עדיין לא אומר שזה שלך. כאילו זה, אתה יודע, עשו שם הרבה עוולות להרבה עמים בוועידות האלה, ובכל, בסייקס פיקו, וזה, הכל מתפורר. אני מדבר על העם שלנו כרגע. על עמים אחרים כבר קיבלו את שלהם, אנחנו לא קיבלנו כלום 2000 שנה. שם הוחלט בוועידת סן רמו שיהיה מנדט למען המדינה היהודית, וב-1922 חבר הלאומים נותן את המנדט לבריטניה, על, ובמפת המנדט מופיע גם ירדן, גם רמת הגולן וגם ארץ ישראל המערבית. בכלל לא היה הבדל. הבריטים היו בטוחים שמיליונים של יהודים ישצפו את הארץ החדשה ויגיעו ברינה ובססון, ואיש לא בא. זאת הבוגדנות של יהדות העולם. ואחר כך, כן, הרי השואה הייתה נמנעת אם היו מגיעים, והעם היהודי היום היה 30 מיליון. אבל הם לא באו, חוץ מכמה אלפים בודדים של עלייה ראשונה, שנייה, דברים כאלה. כתוצאה מכך, שר המושבות דאז, ווינסטון צ'רצ'יל, פנה לחבר הלאומים וביקש לחתוך את ירדן ולפתור את הבעיה של הבית האשמי, שלא יודע אפילו לתקוע את המלאכים האלה שלורנס, T.A. לורנס הביא מארביה, והקימו את ירדן. ולקחו את זה מאיתנו וקיבלו החלטה שזה יוצא ממדינתם של היהודים. ב-1945, האום שקם מקבל ברצף את המדינה היהודית על ארץ ישראל המערבית. וזה מופיע בסעיף 80 לאמנת האום. וכתוב באמנת האום ובמנדט הבריטי שיש להקים יישוב יהודי צפוף בארץ ישראל, שהיא כוללת את הכל. ידידיי, החלטת החלוקה 1947 אין לה תוקף. היא הייתה החלטה של, של העצרת הכללית של האום, ולא של מועצת הביטחון, אנשים לא יודעים את זה. כלומר, זה שישבו אז עם תחנות, עם רדיו והקשיבו, בעצם זה לא היה נורמטיבי. אלה very old news. השאלה היא אם בפועל עכשיו, האמריקאים אומרים, ספחונה, אנחנו נספח, א', וב', מה יקרה? כן, אבל רק עוד מילה אחת, לפני שלא ייגמר הזמן. זה דוח, לא ייגמר. זה דוח אדמונד לוי. מי שרוצה מצופנו וממאזיננו לקרוא את הדברים, דוח אדמונד לוי שלא ברור איך ממשלת ישראל לא אימצה עד היום מגדולי המומחים של היצור החייזר שנקרא משפט בינלאומי. אין משפט בינלאומי. זה פשוט אותה שיטה שאנחנו לא נבצע מהלכים. איך זה לא אומץ? מה אומר השגריר פרידמן בעצם? ממשלת ישראל, תעשו משהו כבר, ריבונו של עולם. ואם תספחו חלק, אנחנו, הממשל האמריקאי, נכיר בזה. כל ההישגים הגדולים שקרו כאן בשנתיים וחצי האחרונות, כולם נעשו על ידי הממשל האמריקאי. מרמת הגולן, ירושלים,
אונרה, הכספים לרשות הטרור ברמאללה, סילוק הנציגות שלהם בוושינגטון, הסכם הגרעין, הנושא הכלכלי שנדחף לטובתנו, כל כך הרבה דברים. ממשלת ישראל היום, לא נעים לומר, היא ממשלת שיתוק לאומי, לפחות בדברים הגדולים שנוגעים לעם היהודי. גיור, הנושא של רשות הטרור שצריך לסלק אותה כבר ולגמור את הרעיון העיוועים הזה של מדינה פלסטינאית. ועוד כמה דברים גדולים שהם באמת צד על צווארנו. ביום שהם ירדו, תהיה פה הקלה מאוד גדולה, אבל זה לא נעשה. אז למה בעצם הדברים של פרידמן עוררו כזו סערה? לא עוררו שום סערה. תבדקו מה קורה בעולם הערבי. כלום. הרשות ברמאללה, שאין לה ברירה, מלמלה איזה משהו שהיא תפנה לבית הדין הבינלאומי בהאג. אותה צריך להביא נגד בית הדין הבינלאומי בהאג. היא מסייעת טרור by definition. אבל זה כמובן לא יקרה. גם מונעת טרור by definition. מה? גם מונעת טרור. יש לך הוכחות לזה? מי מונע טרור? לא יודע, צהל מונע טרור. בכירי שב"כ בישראל שאומרים שהם עובדים בשיתוף פעולה, אתה יודע. הרשות מעבירה בפקס. הם עוד עובדים שם בפקס. כל לילה רשימה של עצורים, ומערכת הביטחון שלנו עוצר את זה כל לילה בין 10-5, משהו כזה. חלקם הגדול זה אנשי חמאס שהרשות לא רוצה שיפגעו בה. כלומר, הרי הייתה תזה שאם הכספים האמריקאים יישללו מהשיתוף הפעולה הביטחוני, הוא יקרוס. האמריקאים שאינם מפחדים כמונו, שללו את הכספים, הם לא מקבלים יותר דולר אחד, והפלא ופלא. השיתוף פעולה נמשך, כי הוא אינטרס קיומי שלהם, יותר מאשר, ולא פחות מאשר שלנו. סוף השבוע, אגב, פורסם שמתברר עכשיו שבחירי הרשות הפלסטינים העלו לעצמם בעוד בני עמם נמקים את השכר ב-67%. שזה מספר מאוד יפה, 67. נכון, זה היסטורי. כל הדברים הללו... מעין למה? אגב, החלום... למה דווקא בו בחרו? החלום של הפלסטינאים זה להסתפח לישראל. רוב הפלסטינאים בכלל לא רוצים את הרשות. ראינו כתבה של אוהד חיימוב, שמדבר עם פלסטינים, שאומרים, כן, אנחנו רוצים לחיות בתוך מדינת ישראל. חד משמעי. ואנחנו רוצים? תוכנית המאה, לא. תוכנית המאה האמיתית, לאחר שהם ידחו את הרעיונות הנפלאים של הנשיא הדגול, ירדן היא המדינה הפלסטינאית. בשביל מה עשיתי לכם את כל הטרחה ההיסטורית הזאת? כי ירדן היא לא מחוץ למשוואה. היא הייתה חלק מארץ ישראל, והחלוקה כבר נעשתה על ידי צ'רצ'יל ב-22. אגב, הצרפתים והבריטים חתכו את רמת הגולן ב-23, גם זה מופיע בכתב המנדט. איך יכול להיות שאנחנו לא עשינו שימוש בזכויות ההיסטוריות שלנו המוכרות על ידי המשפט הבינלאומי? כל הדברים הללו, דוח אדמונד לוי. ממשלת ישראל, לאמץ את דוח אדמונד לוי, הרי מה בא העולם ואומר לנו? תנו לנו כבר רעיון ונגמור את הדבר הזה. אבל אנחנו מעולם לא הצבנו רעיון, תזה על השולחן. ירדן היא המדינה הפלסטינאית, חלק משמעותי מיהודה ושומרון יסופח, אנחנו נגיע להסדרים עם המדינה הפלסטינאית ממזרח לירדן, וזה יביא שלום, לא קץ המדינה היהודית, שלום ויציבות ושגשוג לכולם. דוקטור גיא בכור. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. כמעט בא לי לעמוד ולשיר את התקווה, אבל... בוא נעשה את זה. אתה יכול, אפשר לעשות כל הדברים הללו. כן. בסרטון שנתתי על הנושא, נתתי את התקווה בהקשר חדש, ראיתם את זה. נדבר על זה בפעם אחרת, עכשיו מחכה לנו גברת בקפריסין.